Рама. Имани мивин, вербер. Имани мивин супар кава. Лёх патри. Бен адам одохев. Лёх патри. Кизэня сэпиях и супар кава. Шава нахну аварну тхифа. Шафа то давар. Нахну асим ишиха. Аваль шо лёсу дахэн стандарт, а нахну асим кава. Ру маше, тестаклю. Ешер шаф мишиха. Имани акшаф митнагет. זה יש קשר איזה בלנס שלו, משקל שלו יותר, עכשיו עשיתי פה סיבוב בברזונט, אני נופל. זהו. טעות, אם אתם עושים התנגדות נגד משיכה. מה צריך לעשות? אם הוא משך, פה אני אעשה סיבוב, פה אני אעשה הרחבה. פתאום להתנגד, בגלל זה מצד שני גם עושה... אנחנו עובדנו את זה. אם הוא משך, אני לא עושה ככה. אני אעשה... תעזוב, תעזוב, אני אמת. טעות. דבר אחד. דבר שני, אם אני מרגיש בלנס הזה ואני סופג, בטח פה אני יכול לעשות את הרחבה. זה אותו דבר. הוא בגריזות אתה עושה. זה לא כל כך גריזון, זה יותר... לא גריזון, גריזון אנחנו יודעים, זה... גריזון זה דומה, רק הבדל שבגריזון זה לא סוף הרחבה, זה... זה כבר יש כדור, ואנחנו מסתובבים פה, זה יש הבדל, אוקיי? אבל גם שם יש, כשזה נותן זה לא... אוקיי? אוקיי? בבקשה, תנסו.